מוכנה? סיבוב, טוב. צד שני, טוב. ארצה, טוב. עמוד, שבי, ארנבת, שערי. טוב, סוויץ', אפה לגב. טוב מאוד. אוקיי. והופ, טוב, טופ. יס, רגלי. כל הכבוד. רברס. קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, קדימה, טוב, פארק. טוב, חנייה. טוב, סברס. קדימה, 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 פארק. טוב, חנייה. טוב מאוד, טוב. יפה מאוד. ימין. טוב. קדימה, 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 סו. טוב, עצור. עצור. צולעת. טוב. שערי. טוב. שערי. אובר. טוב, מידל. טוב מאוד. מידל. טוב. טוב. קידה. טוב מאוד, שערי. אפה לגב. טוב. אוקיי. כל הכבוד. ביי.